מה זה גן נצמה? מה אתה חושב על המשפחה המאמצת שלך? אני באמת מאמין שהמשפחה המאמצת שלי היא המשפחה הכי טובה בקיבוץ. כל פעם שאני בא לשבת, אני מרגיש שכל אחד ואחד מהם מארח אותי ושמח שאני שם. ואני מאמין שכל אחד מאמין שאני אגיע ממש ממש רחוק בצבא. ושיהיה לי שירות קל, ושהמקומות שאני אגיע פשוט הם כולם מאמינים שהם יהיו הכי טובים. וכל פעם שאנחנו הולכים בארוחה, אני מרגיש שיש ממש שיחות טובות, ולא היה משהו, לא היו פדיחות, וכרגע אני חושב שהמשפחה המאמצת שלי ואני יהיו בקשר עוד הרבה שנים. אפילו כשאני בא ולא כל הילדים נמצאים בבית, אני יודע שהם פשוט מחכים עד שבת הבאה כשהם יכולים להיות כאילו, ביחד איתי. אי אפשר שכל שבת הם יהיו שם, כל אחד, אבל... איזה בן גרעין מועמץ אצל המשפחה שלך? הרש. ומה היה הרושם הראשון שקיבלת ממני? לא טוב. הוא די מפגר כזה. לא התחברתי אליו. לא משנה, לא. ואתה אוהב כשהוא בא אליכם לשבת? אני הולך כשהוא בא. ומה היה הקטע הכי מצחיק שהיה איתו? באמצע ארוחה הוא הביא
מרק לאימא שלי, ואז הוא שפך את זה עליה. וואי, באמת? ומה אתה, מה לדעתך הוא יעשה בצבא? נראה לי... לא יודע, נראה לי יהיה טבח. כזה. עוזר של הטבח, לא יודע. לא קרבי. לא, לא. הוא לא יכול להיות. אתה אחר נרמד של ארץ, נכון? נכון. מה היה הרושם הראשון שקיבלת של ארץ? הוא היה טמבל כזה, קצת קוקו. זהו, הוא לא היה נראה נחמד במיוחד. איפה אתה חושב שהוא יהיה בצבא? לא משהו גבוה. סתם איזה ג'ובני. אולי יביא קפה לבשר אולי. בסדר, מה היה הקטע הכי מצחיק שהיה כשהוא היה אצלכם? שהוא שתה קפה באמצע ארוחת שבת. קפה עם חלום. הלו, ג'אלן! אתה עובד. Do you know what I was thinking? Do you know what I was thinking? Like, a person comes. And that person comes. No! Stop! And that person comes. And that person comes and he says. Stop! I have such great friends. Look, he smashes my head in a wall and he says, do you want me to buy you a beer? Smell. He smashes me in the head, all he can pay for is a beer! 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 Remember, to call me maybe. Hello, maybe. אני גרה באמבטיה, בסדר? אהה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